דני, תודה רבה. תמיד מעניין לשמוע את הסיפורים מאחורי הקלעים. אני קראתי הרבה מהדיונים האלה ובאמת רואים את ההתפתלות של ארצות הברית שהיא regretfully נאלצת להטיל וטו והסיבות שמציינים. אז תודה בכלל לדברים וגם הסיכום שבאמת הבאת אותנו לנושא הבא. עד ההפסקה יש לנו שעה, אנחנו נדבר, כפי שדני ציין בסוף דבריו, על ההחלטה במועצת הביטחון, אם הדבר הזה הוא טוב לנו או לא טוב לנו, כמובן שיש דעות שונות. הדובר הראשון בנושא הזה יהיה דן מרידור, אני מתכבדת להזמין את דן מרידור לבמה, לשעבר סגן ראש הממשלה, שר המשפטים והשר לענייני מודיעין, עורך דין במקצועו, וגם שימש כמזכיר הממשלה תחת מנחם בגין. בבקשה, הבמה שלך. צהריים טובים. לא חוכמה גדולה להופיע אחרי דני גילמן, זו טעות גדולה. אבל אני לא קבעתי את סדר הדברים, נהניתי יחד איתכם לשמוע את דבריו ואת הדרך שבה אומר אותם, גם לא מן הכתב. אני לא מציע שמועצת הביטחון תפתור את הסכסוך הישראלי ערבי, לא יכולה. אבל אני רוצה להציע הצעה שהצעתי לראש הממשלה נתניהו ב-2011-2012, ואני רוצה לפרט מהי. באין חזון ייפרע עם, באין יוזמה אנחנו נגררים לתהום. 49 שנים נמשכת אנומליה מוצדקת אחרי ששת הימים, שיש מדינה אחת, בניגוד לאמירות פה, מדינה אחת שולטת מהנהר עד הים עם שני משטרים, דמוקרטיים ושטחים. המצב הזה לא ראוי שימשך ולא יימשך עד אינסוף. מה הפלסטינאים רוצים ברור? הם רוצים קווי 67 ועוד. מה שלא ברור, מה אנחנו רוצים? בממשלה הזאת יש דעות סותות, תשמעו כאן ודאי דברים, בין מי שאומר שלא תהיה אף פעם מדינה פלסטינאית, זה לדעתי רוב השרים, בין ראש ממשלה שאומר שהוא בעד זה ושהוא לא התכוון ושהוא בעד זה. והתחושה שלי, שאני חושב שהיא לא בנויה על שום דבר סודי, על החומר הגלוי ומה שאנחנו רואים, שאנחנו מדרדרים לאחת משתי אלטרנטיבות. או לחץ בינלאומי הולך וגדל, הניסיון לכפות נסיגה ישראלית, לאו דווקא שלום בסופו של דבר, ולזה מצטרפים בזמנים האחרונים, BDS, נובמבר עד ינואר באמריקה וכו' וכו', יוזמה צרפתית, או בעצם מציאות של מדינה אחת ודרישה אחרת. אם זה מדינה אחת, אז שכל אחד יצביע. לא יכול להיות ש-49 שנים, נניח, בעיר חברון מצביעים רק היהודים, על הצבא שישלוט שם, על הממשלה שישלוט שם, לחוקים שיחייבו אותם. הבעיה בדרך כלל בניסיון לצאת ממצב כזה היא בכך שכל הצעה שתבוא יש בה הרבה סיכונים מדיניים ואחרים, ואנחנו יודעים להצעות שונות לפתרון הסכסוך שאף אחת מהן לא התקבלה, בדרך כלל אפשר מפחדת לקחת יוזמות מטעם טוב כי זה מסוכן. הבעיה, הטעות המתודולוגית היא שלא מושבים את הסיכון בהצעה הזאת או אחרת עם סיכון אחר, שהוא אי עשיית שום דבר, בהמשך המצב הקיים. והערכתי שהמצב הקיים מדרדר אותנו למקומות שעוד לא היינו בהם. ומי שמסתובב בעולם מרגיש את זה, אפשר לעצום את העיניים. וצריך לומר, לפי דעתי, מה שנחוץ היום זה יוזמה ישראלית, שקודם כל תגדיר מה היעד. יושבים בממשלה אנשים שאומרים, דברים הפוכים לחלוטין אחד על השני, על היעד המרכזי. מבחן יכול להיות, מבחן שפעם שאלתי את אריק שרון עליו, הוזכר פה אריק, זה 2002,
האינטיפאדה הנוראה בשיא עוצמתה, ערפת ראש הפלסטינאים. אריק ביקש לי לכתוב איזו תוכנית, ישבתי לדבר איתו. אמרתי לו, אריק, תאר לך שערפת בא מחר, ואומר לך, אתה יודע מה? נכנעתי, ניצחת. קח את הנשק, אנחנו מפסיקים את המאבק, קחו אותנו, אנחנו חלק מכם, בסדר? אתה מסכים? אמר אריק, לא, לא, לא. אמרתי, אריק, מה אתה אומר לי? שאתה לא רוצה לנצח? זה מה שאמרת עכשיו. שאתה לא רוצה שהוא יקנע ואנחנו נקבל אותו. אז מה אנחנו עושים פה? אז הוא ענה לי, אני זוכר, תשמע, זה לא ככה. אנחנו נצח, הוא יצביע, אבל הוא יצביע באמן. אני עניתי לו מהבטן, אתה תצביע בג'מייקה. אז הוא אמר, למה ג'מייקה? אמרתי, למה אמן? הם גרים באמן? הצבעה זה לא טקס, אדם מצביע לחוקים שחלים עליו, הממשלה ששולטת בו, מה אנחנו רוצים? במילים אחרות, מה שאריק עשה אחר כך זה לא נושא הדיון, ישראל מתנהלת בלי יעד, אני לא מאשים שום מדיני בעולם שהוא מאמין לנתניהו לפני הבחירות, אבל לא אחרי הבחירות או ההפך, כי הדברים דברים בהיפוכם. אז מה העולם עושה? העולם מבין, מה שקרה פעם פול סמואלסון, הוא מסתכל על העדפה הנגלית, איך ישראל מתנהגת, לא מה היא אומרת. בפועל, מכיוון שישראל, כמו שהוזכר כאן, לא הפסיקה את ההתנחלות בשום מקום, ובאמת דין איתמר כדין ירושלים, אז אני מבין שבפועל ישראל אומרת שני דברים. אנחנו לא יכולים לוותר ליהודה ושומרון בגלל הביטחון, אנחנו לא יכולים לתת להם אזרחות או שוויון זכויות בגלל הציונות, ובמילים אחרות, ציונות לא תוכל להתקיים אם היא שוויונית. זה הדבר הכי נורא שנאמר על הציונות, פעם באום כתבו ככה על הציונות. זה נורא. והעובדה היא מאוד מוזרה ומצביעה על כישרון מיוחד של הממשלה. תראו, בחמש שנים האחרונות, הערבים, ביטוי לא יפה, ערבים התנהגו בצורה כל כך נוראה, בקריטת ראשים, בקיצוניות מזעזעת, פיגועי טרור, שהיום אולי לא כל כך אוהבים יהודים, לא סובלים את הערבים. לא כיף להיות ערבי היום, אף אחד לא רוצה לעזור להם. ובכל זאת, למרות שממשלות ישראל הציעו לאבו מאזן ב-2008 עם אולמרט הסכם שנותן לו את הכל, פרט לזה שישראל תתקיים, אותו דבר ברק ב-2000, וכולם רואים את זה למרות כל זאת, בהתנהגות ערבית מזעזעת כזאת, איך הממשלה הצליחה להגיע לכך שמאשימים אותנו, אני לא מצליח להבין. באמת צריך כישרון לזה. ואני חושב שהסיבה היא שמבינים את הדבר האחד הזה. ישראל, בניגוד למה שאומרים אנשים בממשלה, איננה שנועה לעולם, להפך, ישראל היא סיפור הצלחה בעיני העולם. בעולם לא מתנגד לישראל, הוא מסכים ישראל בכל פרט לעניין אחד. העולם הזה קיבל את ישראל ל-OECD לפני שנים בודדות. העולם הזה, הנשיא האמריקאי הזה, אירופה ואחרים, הלכו איתנו במהלך מאוד משמעותי נגד האיראנים, סנקציות, בידוד, תוצאות יפות. העולם הזה מעריץ את הסטארט-אפ ניישן בתל אביב, ורוצה לגור בתל אביב, אנשים, יהודים, לא יהודים, הפכה להיות אטרקציה בינלאומית. העולם הזה תומך בנו מול דאש, מול כל הסביבה שלנו, העולם הזה מסתכל בשעת נפש מה שקורה בעולם מסביבנו. בנושא אחד קטן הוא לא מסכים איתנו, כי הוא חושב, ויש רגליים לזה, שאנחנו מתכוונים להישאר ביהודה ושומרון, לתמיד, במקום היחיד בעולם, שבו התושבים לא יצביעו לבחור את החוקים והממשלה שלהם. בטרטיקים, דרום אפריקאים, זאת אומרת, ייתן להם אוטונומיה, בנטוסטנים, אוטונומיה, אבל לא יבחרו. וזה לא מקובל. ולכן לא היו התקפות כאלה עלינו כשאנחנו ראינו את הנכונות לפתור, למרות שהערבים לא מנעו את זה, אבל היום יש התקפות כאלה והן מסוכנות. אתם יודעים איפה הן מסוכנות? בציבור היהודי בחוץ לארץ. יוצא לי לומר, תסתובב, אני שומע מה שלא שמעתי אף פעם, את האי ביטחון הזה, את האי רצון להזדהות, כי לא יודעים מה לענות. ולפי דעתי אנחנו צריכים להגדיר את היעד, מה אנחנו רוצים. צריך לפעול שתי פעולות, אחת מהן נזכרת כאן. אני רוצה לומר מה צריך לעשות. לפי דעתי צריך לומר מהו היעד. הערבים רוצים קו 67, אנחנו רוצים קו הגדר, קו הגושים. נתניהו פעם אמר את זה, אגב, בנאום בכנסת ב-2011, אחר כך היה עליו לחץ והוא תיקן קצת, והוא אמר, אנחנו דיבר על זה שלא תהיה ריבונות בבקעת הירדן, הוא קרא לזה נוחות צבאית ארוכת טווח, זאת אומרת אין ריבונות, הוא דיבר על הגושים, לציין את הגבול. עכשיו זה נכנס לתוך נישה קיימת,
העולם השתכנע, אגב, בגלל תנועת ההתנחלות המוצלחת בתוך הגושים, שלא יהיו קווי 67 כסיום. אובמה אמר את זה ב-2011, בוש כתב מכתב יותר מפורט, שאפשר לשנות את 67 כגבול סופי. בואו נודיע, אנחנו רוצים את זה. הודעה מפורשת עם סרטוט מפה או עם מילים שאומרות רק את זה ולא יותר. אחרי הגדרת היעד הטריטוריאלי הזה, צריך לעשות פעולה, אחת מדינית ואחת מעשית. המדינית אני אגיע אליה תכף, והיא הפעולה של נוגעת למועצת הביטחון, ואני אציע בדיוק כמו שהצעתי אז, ואני חושב שנכון לעשות את זה, אם כי ככל שחולף הזמן האפקט שלה יורד. המעשית היא שתהיה התאמה, שיהיה תואם, הלימה, בין האמירה הזאת שאנחנו מתכוונים לשתי מדינות לשני ימים, כמו שאמר נתניהו כמה וכמה פעמים, והממשלה לא מוכנה לחזור אחריו, לבין הפעילות בשטח. זאת אומרת, אנחנו מודיעים שאם זה הקו, נניח הגדר או בכל קו אחר שהיא קבעה, פחות או יותר כזה, אנחנו ממקדים את כל מאמצנו, לרבות כל פעילות ההתנחלות בתוך הגושים. אבל שום דבר לא מעבר לגושים. אנחנו אומרים לתנועת ההתנחלות, עשיתם הישג אדיר, מקום שהצלחתם ויש מסיביות, יש סיכוי טוב, מאבק, אבל סיכוי טוב שזה ייכלל בתוך ישראל, מקום שלא הצלחנו, אנחנו לא מפזרים את מאמצנו. לא נוציא את הצבא משם, שאין הסכם, אבל לאינטרס שלנו, לא בשבילם, שהגבול ישראל ייקבע. ישראל לא יכולה להשיג שלום עכשיו, היא צריכה גבול. ואנחנו מצביעים על הגבול. אנחנו דבר ראשון מודיעים מהמחר בבוקר, או מתאריך זה וזה, לא תהיה יותר השקעה כספית מעבר לקו הזה, ההשקעה תהיה בתוך הקו. שתיים, לומר לפלסטינאים, בדרך מוסכמת, הסכם כזה, אחרי, גם בלי הסכמה. דעו לכם, אנחנו את השטח הזה מייעדים לכם, אתם רוצים לדון עליו, נשאר לדון על הגבול, אבל כל עוד אין דיון, כך אנחנו נוהגים. בכל השטח שמעבר לזה, אנחנו נפסיק ב-1 בינואר להיות המשטרה. אתם צריכים להיות המשטרה, לא אנחנו. צבא אנחנו לא מוציאים, יישאר ככל שצריך להגן. ב-1 בפברואר אנחנו לא עושים יותר מה שקוראים זורנינג ופלנינג, אתם עושים. אני לא צריך אזור C של 50%, שאני מתכוון ל-10%, 12% או 8%. אני מעביר את זה לכם, ועוד ועוד עשרות פונקציות אזרחיות, לא צבאיות, שאני בצעדים מדודים אחד אחרי שאני עושה, ואני מראה קודם כל לעם ישראל, לתושבים ולאזרחים שלנו, שהראו נכונות יוצאת דופן, 49 שנה להיאבק כנגד כל העולם, על מה הוא נאבק, מה אני רוצה להשיג בדיוק, אני רוצה להשיג את זה, ברור על מה המאבק. אני מראה גם לערבים מה אני מתכוון לתת להם, בלי להנות אותם, בלי להגיד, תקבלו מדינה פלסטינית, אבל ההתנחלויות תימשכנה. בכל השטח, בלי ההבחנה הזאת. ואני מתחיל לפעול בשטח, העולם רואה, ואני רואה והם רואים, זה הכיוון האחד, לפי דעתי, זה יעשה שינוי עצום ביחס העולם אלינו, לא כי מחר יבוא השלום, אני לא חושב שהשלום יבוא כתוצאה מזה, אפשר לדבר על זה, אני לא רוצה להיכנס את זה עכשיו, אבל נחזור למצב שאנחנו נתפס בעיני האנשים החשובים לנו, המדינות, הקהלים והקהל היהודי, שברובו הוא כזה, ודאי בארצות הברית, כמדינה צודקת. ולא כמדינה שקשה להסביר איך אומרים מדינה פלסטינאית, ממשיכים להתנחל בכל השטח, וחלק מאנשי הממשלה אומרים בכלל לא תהיה מדינה פלסטינאית. אז מה כן יהיה? לא רוצים מדינה אחת, רוצים את המצב הקיים, לא אומרים את זה. זה מצב שהוא בצדק לא יהיה, לא יכול להיות, לא צריך להיות מקובל. אגב, את המעשים האלה, אם אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, אבל הייתי עושה, אם אני מוכן לעשות סדרת מעשים כאלה, לא בלי הכנה מוקדמת, לא רק עם האמריקאים, אלא בעיקר עם מדינות ערב. לא רק ירדן שיש לה חלק חשוב בכל הסדר, אלא נשאלת שאלה לא פעם, איך אנחנו מצליחים באביב הערבי, שיש כאלה שאוהבים להראות האיומים הנוראים שבו, סך הכל ישראל מצב ביטחוני מעולה שלא היה כמוהו אי פעם, ואין איום קיומי על ישראל עכשיו בטווח הנראה לעין, אנחנו יכולים לומר את זה בביטחון די גדול. מדינות ערב בגבולתנו לא רוצות להילחם בנו, לא מצרים, לא ירדן, סור להן היכולת, מצב לא רע. אבל השאלה היא, מה ההזדמנויות של האביב הערבי? ואיך אותם מגעים חשאיים או שיתוף פעולה חשאי יכול לעלות על פני השטח? אם אני את המהלכים האלה שהזכרתי עכשיו עושה אחרי תאום ובשביל הסעודים, או מדינות פרץ אחר, בשבילכם אני עושה כך וכך, יכול להיות שאני יכול לקבל מהם מה שחשוב לי, החצנה של היחסים איתם. העלאת דרג, גם אם לא עד הקצה. אפשר להשתמש במהלך הזה גם באביב הערבי, אבל זה לא עיקר העניין.
הדבר השני נוגע למועצת הביטחון שעליה אנחנו מדברים עכשיו. העולם משוכנע, כך נאמר כאן, דני הזכיר את זה, אחרים הזכירו את זה, שההתנחלויות הן אבן המכשול הגדולה לעניין כולו. אין ספק שהיא מכשול גדול לאלה שמאמינים שישראל רוצה מדינה פלסטינית ופועלת כנגד זה על ידי הקמת התנחלויות בכל השטח. אבל אני לא חושב שההתנחלויות הן המכשול להיעדר שלום. ואגב, גם לא חלוקת ירושלים שאני מתנגד למעטם שזה הוצע. הוצע להפסיק התנחלויות. נתניהו היה בממשלה שהסכימה להקפיא את ההתנחלויות לגמרי. תזכרו את מפת הדרכים. Freeze on settlement activity including natural growth. ממשלה עם נתניהו קיבלה את ההחלטה הזאת. אני לא חושב שזאת הבעיה. הבעיה לפי דעתי היא בעיית 48, בעיית סיום הסכסוך, זכות שיבה. אבל במקום שהעולם מתעסק בזכות שיבה, הוא מתעסק בעוד בנייה כאן, עוד קרוון כאן ועוד מקום אחר, ואנחנו בחוכמה מאוד מועטה ממקדים את הוויכוח הבינלאומי בשאלה של ההתנחלויות, שמסתירה למדיניות המוצהרת של ראש הממשלה, לא של הממשלה, של שתי מדינות, כל השטח לא מצומצמות, במקום למקד אותה בשאלה האמיתית שמנעה עד היום אצל ממשלות ברק ואולמרט ואחרים את סיום הסכסוך בעניין הפליטים ב-48. אני זוכר מאמר יפה של תום פרידמן אחרי כישלון קמפ דיוויד 2000 עם ערפאת, ברק וקלינטון, הייתי שם במשלחת הישראלית, ואז תום כתב מאמר בנוסח של מכתב, דיר יאסר כותב ביל, זה ככה היה מנוסח, כאילו זה אני מניח אחרי שיחה עם הנשיא, אבל זה אני לא בטוח. ואני זוכר את סוף המאמר שאומר קלינטון לערפאת מפי תום פרידמן, If it's 1967, we'll help you. If it's 48, forget about it. וככה נגמר. האמת היא, לפי מיטב הבנתי, הלוואי ואתבדה, שאין הסכם כי אש"ף לא ויתר על 48. זכות שיבה, הלוואי ואני טועה, אני לא בטוח. הניסיון עד היום הוכיח שלא הצלחנו להגיע לכך. העולם לא יודע את זה. ולא ידע את זה אף פעם, כי אנחנו נותנים לו כל הזמן את ההתנחלויות על המגש, ולא מציבים את השאלה הזאת כמו שהיא צריכה להיות מוצפת. לכן אני חושב שהדרך הנכונה, גם כניסיון להקדים את העניין של מועצת הביטחון, שפה היו הערכות, לא אגיד נבואות, שהוא יכול לבוא, להקדים החלטה רעה. מהי החלטה רעה? החלטה רעה איננה החלטה שקורית למסע ומתן. יהיה מסע ומתן, אני מקווה שלא נתנגד לה. החלטה רעה היא החלטה שיש בה קריאה למסע ומתן, ויש בה פרמטרים, שהם הפרמטרים שהערבים רוצים, ואין בה פרמטר שאנחנו רוצים. ולכן אני הייתי מציע להציע למועצת הביטחון, ישראל מציעה באמצעות חברות קבועות, ארצות הברית, צרפת, בריטניה ואחרים, הצעה שאומרת כך, מועצת הביטחון קוראת לשני הצדדים, ישראל ואש"ף, לנהל מסע ומתן, לחדש מסע ומתן, לסיום הסכסוך, לשלום, סיום כל התביעות על ידי הקמת מדינה פלסטינאית לצד מדינת ישראל, שתי מדינות לשני עמים, כל נוסח טוב. והנה הפרמטרים. כמובן, הביטחון צריך להישמר, כל מה שתגידו לביטחון, אין בעיה, תמיד יסכימו לזה. הגבולות, הייתי לוקח את הניסוח, דומה לנתניהו אגב, רק הוא לא אומר את זה יותר בכנסת, מה שאמר הנשיא אובמה, לא 67, אלא גבולות קווי 67 ושינויים שיוסכמו, לפי דעתי זה נוסחה מספיק טובה בשבילנו, אבל הייתי מוסיף עוד פרמטר בעברית פשוטה, או באנגלית פשוטה. בעיית הפליטים, או השיבה, בפלסטין, לא בישראל. אלה שני הדברים. וזאת ההצעה שישראל מציעה. לא בורחת עם מועצת הביטחון, שהיא לא גוף שהייתי רץ לשם, אבל יכול להיות שאני אהיה שם בכל מקרה. הייתי שם את זה על השולחן, ואחר נראה מה יקרה. אם התשובה הפלסטינאית תהיה, הולכים על זה. זו מהפכה היסטורית. כי אם יש באמת ויתור על הרזון דטה של אש"ף, על 48, על שיבה, אנחנו בדרך לפתרון הסכסוך. אני לא רוצה להביע דעה אם זה יקרה או לא יקרה, כל אחד והערכותיו, האם אבו מאזן מעוניין, האם הוא מוכן לוותר על השיבה, כלומר על תביעות 48 לשיבה לישראל. האם הוא מוכן, האם הוא יכול, חמאס, אש"ף, אינני יודע. אני יודע שזה יוצב לפתרו בצורה ברורה. הנה ישראל מציעה. מה שאתה אומר שאתה רוצה, הגבול כפי בנוסחה של הנשיא האמריקאי. אבל דע לך, זה סוף הסכסוך. אין זכות שיבה אחרי זה. אם הוא יגיד אני לא רוצה, לפחות זה יהיה ברור איפה אנחנו ואיפה הם.
אני חושב שזה כלי מצוין, שיציג את האמת, גם אם הוא לא יביא מחר לפתרון הסכסוך. הוא יציב דילמה. הדילמה לא תיפטר במועצת הביטחון, הדילמה שלנו היא גם לא בעיה של הרוב בציבור הישראלי או פלסטיני או אמריקאי או אנגלי. השאלה היא של מנהיגות. תסלחו לי על הביטוי הזה, לא כל כך דמוקרטי, זה לא מה שרוב העם חושב ברגע מסוים, האם יש מנהיג שמוכן, למרות שרוב בוחריו חושבים אחרת, לעשות מה שם את עשה, נגיד מנחם בגין ב-77 בלי לשאול את בוחריו קודם, אלא עשה והבוחרים הלכו אחריו. ההחלטות שתצטרכת להתקבל כדי להגיע לפתרון הסכסוך, הן קשות מאוד. תראו, בשני הצדדים נדבר עלינו, ולכן יש נטייה לא לקבל אותן. אני חושש, כפי שאמרתי בהתחלה, שאי קבלתן מסוכנת לאין ארוך מקבלת החלטות כאלה, אבל לזה צריך מנהיגות שמוכנה לסכן פוליטית, ואני לא בטוח שיש לנו מנהיגות כזאת היום. אני חושב שההליכה למועצת הביטחון היא מכשיר שיכול בצורה מאוד ברורה לעשות מה שקוראים מעביד פריאמפשן להצעה שתבוא אולי בנובמבר עד ינואר, אבל היא מחייבת. שתהיה ממשלה שמתאימה לדבריו של ראש הממשלה ולא להרכב הנוכחי שלה שאומר בפורש שהוא לא מסכים למדינה פלסטינית. נבנתה ממשלה שהיא ברוב חבריה אומרים את הדברים בפורש, אנחנו לא תהיה מדינה פלסטינית, הם לא אומרים מכן. נשארות מילים וזה דבר שפוגע בנו פגיעה לדעתי שאנחנו צריכים להיזהר מנה מאוד. שאלה של ההסדר באופן כולל, מה אנחנו רוצים לראות, האם מדינה פלסטינית יכולה לקום היום, איך, מה יהיה אחר כך, האם כשתהיה מדינה פלסטינית אפשר להגיע לאיזה פדרציה, קונפדרציה ישראלית, ירדנית פלסטינית, שאלות חשובות מאוד שנוגעות לחזון לאחרית ימים, או לשאלה לאן רוצים ללכת, הגיע הזמן אחרי 49 שנים שנגיד לעצמנו בשנים האלה מה אנחנו רוצים. יכול להיות שכל זה לא אפשרי עכשיו. אני לא מאלה שיכול לומר, רק תתנו לי, אני מבין. לא, אני לא בטוח שאפשר לעשות את זה. אני, ברור לי לגמרי שהדרך שאנחנו הולכים בה עכשיו, כל אחד רואה את זה, מביאה אותנו לאובדן תמיכה, לא רק בחוץ, גם בפנים, במה שאנחנו עושים, בתחושה שאנחנו באמת הולכים, העדפנו, בלי להגיד את זה, מה שקוראים בצבא הדפה, דרך הפעולה הנבחרת, היא להשאיר את המצב הקיים. ותראו, זה מצב שהוא בהגדרתו, לא רק בצד המשפטי הבינלאומי, הוא מצב זמני, שמייצר לנו שינויים בערכים של החברה הישראלית. אנשים מתרגלים לזה, זה נורמלי ביניהם, שכשעוברים מחסום, ההפרדה היא גזעית פחות או יותר, הלאומית, היהודי עובר, הערבי נבדק. שמישהו עולה לנגן עם כינור, אז אם הוא ערבי, הוא לא עולה לכינור באל על לפני כמה ימים. שהדין הוא שונה, עד כדי כך שחרבי, שאני לא נכנס לבגד, היהודים לא צריך להרתיע, ערבים צריך להרתיע. זה אנשים כשחיים במצב כזה, בדרך כלל כשהמצב לא תואם את הערכים שלהם, קשה להם הדיסוננס הזה. אז הערכים משתנים. וזה קורה לנו. וזה מסוכן לנו. עכשיו יכול להיות שאין אפשרות לפתור את הסכסוך עכשיו. יכול להיות נצטרך להיות במצב הזה, אבל כאשר אתה נמצא שם כי אתה אין לך ברירה, ואתה מציע הצעה שנראית בעיניך סבירה והגונה, שבנויה על צדק. אתה חי עם זה גם אם צריך עוד 100 שנה. אבל אם אתה יודע, בלי להונות את עצמך, שאתה מתכוון בעצם להשאיר את המצב הנוכחי, כי אתה רוצה להכריע, הכרעה כואבת, חלוקת הארץ, ארץ ישראל, אנחנו לא פחות קשורים לחברון מלנצרת, הכל אני יודע, אני באתי משם. אתה לא מוכן להכריע. ואתה מתעטב בנימוקים ביטחוניים שאין איתם כלום, זה לא עניין ביטחוני, זה משהו אחר לגמרי. אתה שואל את עצמך אם אתה תמשיך, תוכל להמשיך לשאת במסע הכבד הזה, בסיפור המוצלח הזה של הציונות. אני חושב שאנחנו בצומת דרכים שצריכה הכרעה של מנהיגות שלצערי איננה. אני חושב שמועצת הביטחון היא מקום שבו אפשר לעשות את זה עכשיו ולהרוויח שני דברים שאנחנו עלולים להפסיד אותם עם הזמן. בינתיים העולם ברובו איתנו על זכות השיבה, כמו שהוא נגדנו על השטחים. הוא רוצה את נסיגת ישראל עד קרוב ל-67 עם הגושים. מה עם הגושים? כמה גושים? יש ויכוח, אבל זה מקובל. אבל הוא מתנגד לפלסטינאים בתביעה שגם אחרי שיש מדינה פלסטינאית, תהיה להם זכות לבוא לישראל, שזה הרס כל העניין כמובן.
אני חושב שככל שנמתין עם זה ונחכה עם זה, גם זה ישחק. בינתיים העולם איתנו. ואני רואה ההתחלתה האפשרית, שכבר שמעתי אותה, ההרצאה הסעודית אומרת דברים דומים, יגידו, אל תדאג, יהיה כתוב שם שהפליטים רק במספר שישראל תסכים, או בעיית הפליטים פתר בהסכמה. אמרתי לאמריקאים שדיברתם את זה, בואו תכתבו אותו דבר לגבולות, לגבולות בהסכמה, לא? תראים, גבולות נגיד במפורש, מה הפרמטר? 67 עם שינויים שיוסקו, בסדר. תגיד משהו מהותי גם על הפליטים, אל תשאיר את זה עמום. ואני חושב שאם לא נעשה זה, עלולים לקבל החלטת מועצת ביטחון ברורה מאוד לגבי הגבולות, לוחות זמנים וכן הלאה וכן הלאה, אבל הפליטים יישארו עמומים. זה כבר התחיל להישבר אצל קלינטון בשנת 2000, שחלק יבואו לישראל, מספרים שישראל תסכים, זה כבר מתחיל להישבר. אז ישאירו את זה. היה איזה רעיון מטופש, שאם תגיד מדינה יהודית, פתרת את זה. אמרו לי, גם אמריקאים, מדינה יהודית, אתה יודע, רוב יהודי, כמה יש להם? 80%, יש 70%, מיליון ערבים, זה לא נורא. זה לא פותר את זה. צריך לקבוע שחלוקת הארץ היא דבר כואב וקשה, היא סוף התביעות. אין יותר תביעות חוצות גבולות. באמת אין, זה קריטי, זה קשה לנו, זה קשה להם, אבל זה מה שנחוץ. זה בלתי אפשרי, בואו נפעל לפחות כדי שיהיה ברור שזאת ישראל. וזה מה שאנחנו רוצים ולא נפעל אחרת. הדבר ראשון, אנחנו יכולים לאבד את היתרון שיש לנו היום, שהעולם איתנו בנושא זכות השיבה. במונחים של תום פרידמן, העולם איתנו במונחי 48, העולם נגדנו בשאלת 67. בואו נמצא את זה. מתי? כשאנחנו חזקים. כשהעולם הערבי מפורר, אין זמן יותר טוב מזה. מה הזמן של עכשיו? ודבר שני, כשאמרתי אותו לא פעם אחת במעלה אדומים, באפרת, קיבלו אותו, אני לא רוצה לצאת אנשים. אנחנו מסכנים את ההסכמה שיש, הלא מפורשת, לגבי הגושים. כי החלטות האלה שדברו כאן, שהוזכרו כאן, אומרות גם שהכותל המערבי עשו בבנייה יהודית, כי זה שטח כבוש. וזה 167. והנה דמסביליטי of condition of territory by war, זה כתוב בהחלטת 242. ואומרים לך, אסור לך לבנות מזרח ירושלים, ברחוב שדרות אשכול, עד פה זה היה ירדן, אסור לך לבנות פה ישראל. יש הבנה בעולם, צריך לבנות, להרחיב את הפריצה שפרצנו פה, לעשות הבחנה בין השטח שאנחנו אומרים זה למדינה פלסטינית, ושלא שנמשיך לבנות בו, ולא נפרק את מה שיש לנו. והסיכוי להכיל בתוך ישראל, בהסכם, אם יהיה סופי או לא סופי, את הגושים קיים היום, אם אנחנו נמשיך בהתעקשות לראות את הכל כשטח אחד ודין אחד לכל, כמו שאמר בזמנו שרון, דין נצרים כדין תל אביב, ראינו איך זה נגמר, התוצאה יכולה להיות שנאבד גם את התמיכה הקיימת לגושים. והזמן משחק פה. יש תמיכה כזאת, היא תיעלם. ולכן, לפי דעתי, הזמן איננו ניטרלי, הוא לא עומד, ואנחנו צריכים לנקוט ביוזמה הזאת עכשיו על שני חלקיה. גם הראשון, כמובן, להודיע מה היעד. היעד שלנו, הגבול הוא זה, הייתי מגדיר אותו, כפי שתיארתי כאן. מילותיו של נתניהו בכנסת במאי 2011 טובות לי. כשהוא אמר את זה, אז שברכתי אותו. אחרי שבועיים, קצת השתנה. באמת מהלך אמיץ בזמנו. והייתי עושה את הצעד גם בשטח, שהפסקת התנחלויות, העברת סמכויות לפלסטינים, תוך שמירת הצבא במקום, לא נסתכן בזה. אפשר גם לקרוא למי שרוצה מהיהודים באופן וולונטרי לבוא לתוך שטח הגושים, לחזק אותם, אבל זה שולי. והצעד מועצת הביטחון, כדי להעביר את הכדור לצד השני של המגרש, שאת הבעיה תהיה ברורה. איפה השאלה? כי תראו, לשתי מדינות יש הסכמה, גם אצל החמאס, וגם אצל אש"ף. אין הסכמה של סוף הסכסוך. תן לי מדינה ונמשיך את הסכסוך משם. במילים אחרות, הם רוצים את השטח, אבל 48 עדיין קיימת. ולכן אנחנו לא מעמידים את השאלה במקום הנכון שלה. השאלת המקום הנכון יכולה להיות מועמדת בין השאר בפנייה למועצת הביטחון. לפי דעתי זה מהלך שנבון לעשות אותו. אני מסכם, זה לא כדי לפתור את הסכסוך, אסור צריך לנסות לפתור, זה עניין של מנהיגות, לא דיברנו עליו פה, אני יודע מה הפרמטרים הנראים לי. זה מהלך שלפי דעתי נכון לעשות אותו עכשיו, ודחוף לעשות אותו עכשיו כדי לשמור על האינטרסים שלנו, כדי שלא נעמוד כאן בעוד שנה, כשמצבה של ישראל יהיה עוד הרבה פחות טוב בזירה הבינלאומית ובעם היהודי. עד כאן.